בשנת 2004, בעקבות פתיחת משק החשמל לשוק הפרטי, הרחיבה חברת משאב ייזום ופיתוח את פעילותה לתחום ייצור החשמל. על בסיס מחקר מקיף, הוקמה תחנת כוח המייצרת חשמל תוך ניצול אנרגיה מקסימלי, ובכך הפכה משאב לאחת החברות המובילות בתחום האנרגיה בישראל. משאב אנרגיה היא היחידה בשוק הפרטי המציעה ללקוחותיה חבילת קבלנות מלאה החל מהפקת רישיונות והיתרים, דרך הקמה כוללת של תחנות כוח ועד ניהול ותחזוקה שוטפים. הקמת תחנת כוח היא דבר מורכב ביותר. מורכב הן בפן הרגולטורי, הן בפן ההנדסי, והן בפן של התפעול והתחזוקה. כאשר גוף מסוים מתקשר עם משאב, למשאב שתי יכולות בכל התחומים האלה. כלומר, אותו לקוח רואה לפניו חברה אחת שמטפלת בכל ההיבטים. תחנת הכוח של משאב פועלת על גז טבעי בטכנולוגיה של מחזור משולב עם כושר ייצור של 120 מגוואט. בטכנולוגיית מחזור משולב, הגזים החמים הנפלטים מטורבינות הגז משמשים ליצירת קיטור, ובאמצעותו נוצר חשמל נוסף על ידי טורבינת הקיטור. באופן זה, מייצרים יותר חשמל מאותה יחידת דלק. אנחנו יכולים לעשות לייצר את החשמל שפה, בהנחה לעומת מחיר חברת חשמל, בהנחה לעומת מתחרים אחרים, מי שמתקשר איתנו מקבל חשמל יותר מוזל. לקוח העוגן של החברה הינו מפעל נשר רמלה, השוכן בסמוך לתחנת הכוח. למשאב לקוחות פרטיים נוספים, הנהנים מתעריפי חשמל נמוכים, שירות מקצועי ויחס אישי. בנו כאן צוות מקצוען, נחוש, שלא נבהל ממאמורות בדרך, שיודע להתגבר עליהם ויודע גם לשלב יכולות חשיבתיות נוספות, כמו רגולציה, כלכלה, איך עושים ביזנס מהעסק הזה, ואיך חושבים כבר היום על צרכי הלקוח גם בעוד 5 שנים. השירות האיכותי של משאב מתאפשר בין השאר בעזרת מערכת ניתוח נתוני צריכה ומערכת התחשבנות בילינג המספקות מעקב מדויק אחר צריכת החשמל של הלקוח. אחד היתרונות הגדולים של התחנה זה הגמישות התפעולית. התחנה יכולה לעקוב באופן הדוק אחר הצריכה של הלקוחות שלה ברזולוציה חצי שעתית בהתאם לדרישות הרגולציה. החזון של משאב אנרגיה הוא להציע פתרונות אנרגיה מתקדמים למשק, ובכך להפוך את שוק החשמל הפרטי לתחום משגשג בישראל. משאב אנרגיה, מובילים מהפכה בחשמל.